וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה ירועה את אחיו בצאן, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. אז כתוב ברבותינו שהקדוש ברוך הוא חיכה לראות תיקון לחטא קין והבל. שהאדם הראשון היו לו שני בנים, וכשהם הסתכסכו ביניהם, אז היה את הרצח הראשון בעולם. קין רצח את הבל. לאחר מכן חיכה הקדוש ברוך הוא לראות מי ימשיך את הדרך, ואז הוא רואה שאברהם אבינו, הוא ממשיך את הדרך. ואברהם אבינו נותן לו שני בנים, יצחק וישמעאל. בכוונה הוא נותן לו שני בנים הפוכים, כדי שיהיה תיקון לחטא הראשון של קין והבל. אבל לא מסתדרים, גם יצחק וישמעאל לא מסתדרים. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? רואה, מי ממשיך את הדרך? יצחק? נותן לו שני בנים, יעקב ועשיו. אולי שם יהיה התיקון, אבל גם שם לא היה התיקון. לכן הקדוש ברוך הוא כועס על יעקב אבינו. למה הסתרת את דינה בתוך קופסה? מה ציפית בורא עולם, שיקח אותה אותו רשע, יתלה את עיניו בה? אמר לו, כן. אני מחכה לראות סוף סוף שני אחים מנוגדים זה לזה, כמו קין והבל, ואחד חושב על השני כדי למשוך אותו, כדי להחזיר אותו. לא ביקשת להשיאה למהול, הרי אתה משיא אותה לערל. לא ביקשת להשיאה דרך היתר, הרי חס ושלום, דרך איסור, באונס הגדול שקרה לדינה. והדבר הזה מלווה גם את יעקב אבינו. יעקב אבינו מקבל תריסר שבטים, כולם קדושים. מה הקדוש ברוך הוא מחכה לראות מהשבטים האלו? אהבה ואחווה, שלום ורעות. ולכן יש אחד בולט, יוסף. אצל יעקב הוא הבכור. כל מה שנזדווג לבית לבן היה בשביל רחל. אז מי שיצא מרחל, יוסף, הוא הבכור. מחכה לראות שהילדים האלה מסתדרים. יוסף מקבל את זה. לכן יוסף לא יכל לסבול את העליונות שהרגישו הבנים של לאה על בני השפחות. היו קוראים להם עבדים. אז בספרים כתוב שיוסף הצדיק הוא היה נשמתו של חנוך, שהיה נקרא מלאך ממתת, שהיה נקרא עבד, להשוות עבד לקונו. זכה למצוות. הוא המלאך ממתת, והוא חנוך, שחנוך גמטריה 84. ועיקרו של יעקב בגיל 84 זה היה ראשית אונו. לכן כתוב בספרים הקדושים שמי שחטא לו עלינו בפגם הברית, 84 יום תענית זה התיקון שלו לאותו זרע שיצא לבטלה. בא יוסף הצדיק, כתוב לעבד נמכר יוסף. מה זה לעבד? מכוח משהו היה עבד בשמיים, עבד בקונו, הוא ירד לעולם הזה. והוא מגיע עכשיו, צריך להוציא את כל אותם נשמות שהם מבחינת עבדים, להוציא אותם מהמקום הזה, שיהיו נקראים בנים למקום. מבחינת יראה לבחינת אהבה. לכן קשה לו עם זה שהם בזים את בני השפחות, קוראים אותם עבדים. הוא אומר, אני באתי לעולם בשביל זה. להשוות את המידות. שכל הארץ תהיה שפה אחת, אבל כמו שכותב יונתן בן עוזיאל, לשון הקודש. זה עיקר העיקרים. לכן, אולי קודם אנחנו צריכים להגיד שהשיעור היום לעילוי נשמת רב שלום שבדרון, הלילה פטירתו. אמן. אז רבי שלום בן יצחק, רבי שלום בן יצחק שבדרון, הוא היה צדיק, בן צדיק, בן צדיק. סבא שלו זה אמר שם. עכשיו הבן שלו, אתה מכיר אותו? פה. נוזו יצחק, בן שלום, בן יצחק, בן שלום. טוב, לכן אנחנו צריכים להזכיר אותו. האבא. כן, אבל... והוא יש לו בן יצחק, שלום. תבדוק. תחזר לנו תשובה, שלום בן יצחק, בן שלום בן יצחק. והוא שלום, השלום הראשון זה המהרש"א מברזן. קודש קודשים. אז זו הפטירה שלו, הוא הלילה הפטירה שלו. כבודו זוכר את רבי שלום שבדרון? בוודאי, וואלה,
אז הלילה פטירתו, אז אולי הוא פה. אולי בכלל הוא פה עכשיו. כתוב מושיבים ישיבה על קברו, והוא מדבר בשמיים. הוא היה יושב לתת לנו שיעור, והוא היה בעקבה ישוע ידעו. אז הוא נפטר לפני תפשין ונחית. כמה שנים זה? 22 שנה. 22 שנה שהוא נפטר, והוא עליו השלום, הרבה לא חושבים, הרבה לא יודעים אולי לא. הוא היה תלמיד חכם עצום, חוץ ממה שהוא היה דרשן פה מפיק מרגליות. הוא היה תלמיד חכם עצום. ואני פעם סיפרתי, לא יודע אם פה, שהוא כשהתחתן, אז זו הייתה שמחה גדולה לאמא שלו שהוא מקים בית של תורה. למה כשהם גדלו בשערי חסד, הוא נולד בירושלים. היה שם בער לשערי חסד, שהיה שואב המים, לוקח את הקוב הזה נקרא. שם את זה על הכתף, שואב מים לבתים. והייתה מסתכלת מהחלון, רואה את שלומקה שלה, לימים הגאון רבי שלום שבדרון, איך הוא מתרוצץ ורץ וכדור, אתה קוראת לו, בוא לפה. עכשיו תלמד תורה. כן, כן, אמא, בטח שאני אלמד תורה. היא הייתה מסתכלת על הבאר, והייתה אומרת, ריבונו של עולם, כמו של הצדיקים הגדולים, נזדמנה הזיווג על הבאר, שזה השלמות שלהם. וכמו שיצא רבי עקיבא, ואני משחקו מים. ככה הבאר הזה שרב שלום משחק כל הזמן שלום. תהפוך אותו משלום כהשובב לרבי שלום, לתלמיד חכם. שיהיה שקוד ללמוד תורה. והייתה מתפללת והייתה בוכה על זה. בוכה, רואה אותו, הייתה בוכה כל הזמן. לימים מקים בית של תורה, היא שמחה. למה היא שמחה? כי הגיעה אליה הקלה החדשה שלה. ישבה לידה, אז שאלה אותה הכל בסדר עם רבי שלום. היא אמרה, כן, אמא, אמרה שהיא אספר לך סיפור. אמרת לה, מה הסיפור? אז היא אומרת, רב שלום חזר מתפילת שחרית. קפץ לבית, להגיד לי בוקר טוב, לאכול משהו קטן וללכת לכולל. ואני בדיוק חזרתי עם הקובה הזאת, עם הדלי של המים. הוא ראה אותי, אמר לי, חס ושלום, את לא סוחבת דליים של מים. מה זה? קודם כל זה קשה. דבר שני, זה לא מכובד. דבר שלישי, התחתנת, אני חייב לזון לפרנס לכלכל. אני מביא מים. שאר עבודות הבית, את רוצה לעשות, תעשי. אז היא אמרה לו, מה פתאום? מה עם בידול תורה? אמרה, זה לא בידול תורה. בשביל זה אני לומד. אני צריך, אני לעשות את זה. טוב, ראיתה שאין מה להתווכח. אמר לה, מחר בבוקר, אני גומר תפילה בשעה 6:45 בבוקר. רק תניח את הדלי ליד הבאר. כתוב על זה, שבדרון. אני אקח את זה, מלא מים, מביא לבית. אמר לו, טוב. באמת בבוקר, היא שמה את הדלי שם, חזרה לבית. 6:45, תופסת את הרגליים, הלכה לראות מה איתו. ראה אותו, עומד שם מים. פרון, כותב, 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 כותב. אמרה לו, רב שלום, הוא התנער, אמר לה, וואי, עדלי, המים, מחילה. אמרת לו, מה קרה? אמר לה, כלום, 6:45? אומרת לו, כבר 7:45, מה קרה? אמר לה, הגעתי לבאר, איך שבאתי להתכופף למלות מים, הזכרתי בחידוש חזק, אמרתי, אני חייב לרשום אותו שלא ישכח, כתבתי, התחילה לי נביעה של חידושים. מעניין לעניין, מעניין לעניין, מעניין לעניין. שכחתי ממני איפה אני בכלל. איפה הדלי? אומרת לה, אני חוששת שהדלי נפל. התחיל להצטער, אמר, אוי לי, חסר אחריות. אמרת לו, חסר אחריות. אני חסרת אחריות שבכלל נתתי לך ללכת לשאוב מים. תחזור חזרה לספר, תן לי. הכבוד שלי, שאני אשאב לך מים. טוב, כמה שניסה להפציר בה, לא ויתרה לו. חזר חזרה ללימודים, יצא גאון הגאונים. אז היא באה לאמא שלו, מספרת לה, אומרת לה, אמא, את שומעת כך וכך היה. אז התחילה אמא לבכות. אומרת לה, אל תבכי, אני שמחה. אומרת לה, לא בגלל זה אני בוכה. אני בוכה שהבאר הזו יודעת כמה דמעות אני שפכתי שהילד הזה יצא תמיד חכם. זה הבאר, הבאר שגידלה אותו. אז האמת היא שכתוב שהמלאכים היו נמשכים על המעיין, והזיווגים שבאים על המעיין, יש בזה עניין. אמרתי פעם, אולי בגלל זה היום יש כל מיני כאלה רוצים להתחתן על הים.
עושים אולמות בתוך הים, באמת ככה יש. סיפר לי מישהו. 500 שקל מנה, הוא אמר לי. תראו, 500 שקל מנה. בפנים, יצא. הצליחו לצאת משם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני הייתי פעם בספינה בתוך הים, עשו חתונה בתוך הספינה בתוך הים. אז איך כולם מגיעים לשם אבל? הם מגיעים, יש ספינה מעבירה את כולם. טוב. בסדר. אשרי ישראל. אוי אוי אוי, מה עם רב שלום? תכניס אותו בפנים, שהוא לא ייפגע. תכניס אותו לבאר, תבדוק איך הוא נכנס. אי אפשר להשאיר אותו ככה. אז זו עליו השלום, פטירתו הלילה. יהיה מליץ יושר על כל הקהל הקדוש. אמן. אז זה מה שחיכה יעקב. יעקב חיכה לראות, כתוב שדמות דיוקנו של יעקב אבינו כמו אדם הראשון. אז הוא בא לתקן את זה. לכן הוא כל כך הצטער שהיה פירוד. אמר לו, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, ואשיבני דבר. שלום אחיך, לך תראה את הדברים הטובים שיש בהם. את השלמות של האחים שלך. ותזכור שעתיד לצאת כל צאן ישראל מכם. ואתן צאני, צאן מרעיתי, אדם אתם. זה עם ישראל. אמר לו, אם חס ושלום, הפירוד הזה ימשיך, מה יעשו הצאן? מה יעשו עם ישראל? כמה קשה המחלוקת שיש עכשיו. בכל מקום ומקום. אז זה גורם שהקדוש ברוך הוא מעורר אותנו עם כל מיני דברים חיצוניים. כל מיני מקרים קשים. לכן יעקב אבינו אמר, הולך תראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן. אומר אור החיים הקדוש, אמר לו בעצם, תזכור שלוחי מצווה אינה ניזוקין. אתה שליח שלי. יש לך את כוח המשלח בשליח. כאילו אני הולך. אז איתי ביחד תוכל לראות את הדברים הטובים, את המעלה שיש בהם. שלום אחיך. ואם תאמר, שם אחז ושלום יעונה לך רע, ואשיבני דבר. שלוחי מצווה אינה ניזוקין לא בהליכתן ולא בחזרתן. כי אמרתי לך גם ואשיבני דבר. הוא הלך. מיד הכתוב מעיד, למה כביכול הוא הצליח השליחות של יעקב? הנה, יוסף בסופו של דבר ניזוק. אמרת שלוחי מצווה אינה ניזוקין, כי וישלחהו מעמק חברון. מה זה עמק חברון? עצה עמוקה של אותו השוכן בחברון זה אברהם אבינו. זה ראשי המקום. וכי חברון בעמק יושבת? הרי כתוב, יעלו בנגב ויבוא עד חברון, אלא עצה עמוקה של אותו שוכן חברון. ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ עולהם, וכי דברי המדרש. משל לפרה שרצו להכניס אותה לדיר ולא הייתה נמשכת. הוציאו לפניה את בנה, הייתה הולכת אחריו, הוא נכנס, היא נכנסה. כך אומר המדרש, ראוי היה יעקב אבינו לרד בשלשלאות של ברזל למצרים. אמר הקדוש ברוך הוא, ככה אני אוריד אותו. לא כבוד ליעקב. מה עשה? גרר את בנו יוסף, ויעקב הלך אחריו. ולבסוף, כשהוא חוזר ליעקב, הוא חוזר מלך בגדולתו, אמר לו, הנה נתקיים אבא, הלכתי, חזרתי. הצלחתי לראות את השלמות של האחים שלי. כשהם הגיעו אליי, הם כבר היו בידיים שלי. יכולתי חס ושלום להתעמר בהם, אבל רציתי לראות שהם באהבה, באחווה. הם מוכנים לקבל את בנימין, שהוא מבני בניה של רחל, כמו שמקבלים אותי. נניח, אני עכשיו בן לבן. מקבלים או לא מקבלים? כתוב שיוסף הצדיק היה לו מעמד של אבא. הגמרא אומרת, אין קוראים אבות אלא לשלושה. אברהם, יצחק, יעקב. מצד שני, כתוב בתהילים, גאלת בזרוע עמך בני יעקב ויוסף סלס. בני יעקב ויוסף. שיוסף הביא שני ילדים, שניהם יזכו להיות שבטים בדיוק כמו ראובן, שמעון, לוי, יהודה וכו'. אז הוא הפך להיות ביניים. מצד אחד הוא לא יכול להיות אבא לגמרי, כי אין קוראים אבות אלא לשלושה. אבל גם שבט הוא יצא, הוא הפקיע את עצמו ממניין השבטים, שהוא בעצמו הוליד שבטים. איך הוא הגיע לזה? כי הצליח יוסף הצדיק להתעלות מעל המקום הטבעי, בשני דברים. הדבר הראשון, האחווה.
הדבר השני, מה שכתוב בפרשה, שאותה זוליכה, אשתו של פוטיפר, תפסה אותו וניסתה לעשות מעשה נבלה. ויוסף אומר, איך יעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים. אז רש"י כותב שגם בני נוח נצטוו על העריות. אז היא גם כן בני נוח. למה אתה אומר וחטאתי לאלוקים? וחטאנו. לא רצה, אומר, אני... אנחנו לא נמצאים ביחד באותו מקום. זה לא את ואני נמצאים עכשיו באיזה בעיה. אני בבעיה. את זה עסק שלך מול השם. והוא בורח. והקדוש ברוך הוא כשרואה שהוא כל כך מסר נפש, אז הוא אומר לו, תדע, איך אני אוכיח לכולם מה שקרה בחדרי חדרים ואף אחד לא ראה? שכל עם ישראל יעמדו על הים. הים ראה וינוס מפני וינוס ויצא החוצה. ובאמת זה שני דברים. הדבר הזה של אהבה ואחווה, והדבר הזה של הקדושה, זה שני דברים שהגמרא מציינת אותם, שבעבורם נחרב בית המקדש. דבר אחד הגמרא אומרת, יען כי גבי הוא בנו ציון, ותלכנה נטויות גרון ומסקרות עיניים, ותלכנה הלוך ותפוף. היו מחטיאות את בני ישראל, וזה גרם שהקדוש ברוך הוא הסיר את הקדושה מעל אותו מקום, ובית המקדש נחרב בעוונות. זה היה הדבר הראשון. הדבר השני, מה שהגמרא ביומה ט' אומרת, שנחרב בית המקדש בעוון שנאת חינם. מזה למדו רבותינו שני דברים שאדם משתדל שיהיה לו בתוך הבית. בין כל הילדים, בינו לבין אשתו. דבר אחד, שיהיה אהבה, אחווה, שלום ורעות. יש ילדים קטנים מתקוטטים, לא קרה כלום. אבל שהם גדלים, ואתה רואה שיש קטטות ביניהם. כמה הדבר הזה כואב. איזה אבא שמח לראות את הילדים שלא לא מדברים, מתקוטטים, עוד לפני שהוא נפטר. יש, אחרי שנפטר, טוב, מה הוא יעשה? לא מזמן פגשתי יהודי אחד, אמרתי לו, איפה אתה חוזר כזה שמח? אז הוא אמר לי, הלכתי לחלק את כל הרכוש. אמרתי לו, איזה רכוש? וכל מה שהשם נתן לי, כינסתי את כל הילדים, שבו, אמרו, איך אתה מדבר, אבא? אמר להם, מה תיאורים איך אתה מדבר? למה אתם לא מחכים שאני אפטר? אתם מבעיות כלכליות, מה? במקום שתתפללו שהשם יקרב את זה, כי אין מה לעשות, יש לכם בעיות, אני יכול להבין את זה. לך יש חובות, את רוצה לקנות בית, אתה רוצה זה, אבל חס ושלום, אבא, לא צריך, תישאר בחיים. אמר להם, הכל בסדר, יש לי קצת שכל. לא, אני נראה לכם איזה זקן, סנילי, אבל אני לא, הבנתי. שרתי מספיק כסף, לאמא ולי. שאר הדברים, מכרתי, יש פה מספיק כסף. יש פה 1.5 מיליון שקל, אנחנו מחלקים את זה בין חמשתכם, 300,000 כל אחד, אל תריבו, בת יורשת, בת לא יורשת, והיא המחלוקות, היא טיפלה בדיוק המוני, לא טיפלה, זה מתנה מחיים, קחו, תהיו רגועים, מה שנשאר, זהו, קצת מטלטלים, מה הכסף שנשאר לי ולאמא, זה נשאר, עד 120 מספיק, מה שישאר אחר כך, קחו את זה, זה טוב לקבורה, לתכריכין, למשניות, לתורה באותה שנה, שלום. אבל למה אמר ככה החלטתי? גם ככה זה שלכם. למה לראות מהשמיים איך אתם רבים פה למטה על הכסף ולהצטער? למה? לא צריך. הנה קיבלתם, אתם רגועים, אין יותר מה להוריש. ברוך השם. טוב, ניסו להניע אותו, אחד אמר, אני לא לוקח, אני כן לוקח, אמר לו, הכל בסדר. לא לוקח. עוד שבוע אתה תיקח, אל תהיה בסערת רגשות, אתה צריך את הכסף יותר ממני, אני לא צריך. אז מכרתי את הבית, הנה הכסף, אני גר בשכירות, טוב לי. טוב, כמה חושבים ככה? אומר לי, אז אני שמח. למה? ברוך השם. אין להם סיבה לריב היום. אני יודע שאני יכול לנוח, לפחות, עד איפה שיכולתי עשיתי. לנוח בשלום, הם לריב לא יריבו על הכסף שלי. קשה יצחק, אה? הוא מסתכל ככה בצורה מאוד עירנית על המוות שלו. אבל אני לא יודע כזה זה ככה, אני בריא והיא בריאה עד 120, אבל למה שהתקודדו? לקחו את הכסף בסוף או לא לקחו? בטח. בטח. מה זה לקחו? טוב. אני מכיר משפחה בתוך שבעה,
התחילו להריב האחים, אני אומר, מה זה? תקור רגע, שעבור השבעה. בלב היה רב. לא טוב. יעקב היה אומר, לתת שיד חמה, שלא יקרו שישבו. לתת שיד חמה, שלא יקרו שיד קרה. אדם שלך, היד שלו חמה, תיתן. ואז שהם לוקחים, איך הם לוקחים? השם ישמור. לכן, היה הדבר הזה קשה אצל יעקב אבינו. דבר הראשון בתוך הבית, אהבה, אחווה, שלום ורעות. וזה דבר קשה. למה הקדוש ברוך הוא מזמן לנו הרבה ניסיונות, שפתאום אתה מגלה פנים אמיתיות. איך אדם מתנהג לחברו, אח לאח, אחות לאח, לא משנה. אומר השם שם עיקר התיקון, במה שהוציא אותנו לגלות, מה יחריב את בית המקדש? השנאה הזו. הדבר השני, קדושה בתוך הבית. כל מה שיש בעם ישראל ומה שאנחנו יותר מן הגויים, זה לא בשכל שלנו לייצר מטוסים, זה גם הם עושים. לא בשכל שלנו עכשיו לחפור נפט, זה גם הם עושים. אבל בקדושה של עם ישראל, נדבר אל כל עדת בני ישראל ואומרת עליהם, קדושים תהיו. ואת זה השם יתברך רוצה לראות. כמה הוא שמח באדם שהוא קדוש, יוסף, יהודי אחד קדוש. כתוב שיכין את הדרך לכל עם ישראל שירדו לשם. גדרו עצמה מן העריות. קדוש ברוך הוא, עיד שבטי יהיה העדות לישראל, החנוכי, הפלואי. מה אתה מעיד? שלא נגעו בהם. והם לא התערבבו איתם. כמה שידרדרו, היה קו. מי תחם את הקו הזה? יוסף הצדיק. אז קדושה זה הדבר השני. שני דברים בתוך בית בורא עולם רוצה שיהיו חזקים מאוד. שלום וקדושה. אמרו רבותינו, היסוד שמו שלום. כך הביא בספר מעורי אור, מביא אותו מרן בן איש חי. אומר, תדע לך שהיסוד, השם שלו זה שלום. למה? כי הוא משפיע. והרקיע, כינוי שלו, שלום, גם כן, וכינוי שלו, יסוד. לומר לך שהוא משפיע. והיסוד שהוא משפיע חיים לעולם, הוא עושה שלמות. זה נקרא בלשון הגמרא, משים שלום בבית בטל. השם כותב, מה זה משים שלום? מה זה? עבר תשמיש. הוא השלמות של הבית. זה הרבה באמצע השלום. באמצע המילה שלום, הרבה זה היסוד. זה היסוד. זה שכל השלמות, כל הברכות כולם. זה אדם שהוא קדוש. אדם שהוא קדוש לכאורה הוא נבדל מאנשים, אז לא צריכים לאהוב אותו, בדיוק רואים הפוך. שבסוף הקדוש הוא זה שמלכד את כולם. בא יוסף הצדיק עם הקדושה שלו. זה אחד. שתיים, עם בקשת השלמות, האהבה והאחווה לאחים. רק לראות. בסוף הוא מחבר בין כולם. אומר השם יתברך, יעקב תדע איפה התיקון שלך. שם היה קלקול, לא קרבת את עשיו. איפה התיקון? אתה תקבל בדיוק את אותו ניסיון, כמו אברהם שקיבל שניים, יצחק קיבל שניים, אדם קבל תריסר. 11 בצד אחד, ואהוב לבך בצד השני. בוא נראה אותך מחבר אותם למקום אחד. וזה הסוף של הגאולה. אפרים לא יקנה את יהודה, ויהודה לא יקנה את אפרים. השם יתברך מחכה לזה, שאנחנו נהיה גוש אחד. שאנחנו נהיה שלמות אחת. קשה? אה? שלמה, מה קשה? אז איך באמת הדרך לבוא לזה? כתוב שמי שלומד תורה, יש בתורה כוח לעשות את שני הדברים. התורה עושה שלום. כתוב השם עוז לעמו ייתן, השם מברך את עמו בשלום. עוז זה התורה שנקראת עוז. היא גורמת שיהיה שלום. זה נקרא תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. זה אחד. זה השלום. והדבר השני שהתורה עושה, היא נותנת קדושה לאדם. אדם שהוא קדוש, העיניים שלו יכולות לראות לרחוק. היה השבוע י' כסלו, יום פטירתו של רבי דוב באר, וזה יום חג הגאולה של חב"ד. איזה גאולה? מי נגאל שם, שלמה? האדמו"ר רבי שניאור זלמן מלאדי, הוא האדמו"ר הראשון החב"דניק. אז מסופר עליו, שהוא היה יושב
אחרי שכבר קמה החסידות וגם ניצבה, היו מגיעים רבים וטובים לתהות על קנקנו. רוצים לראות מי הוא. החסידות הייתה דרך חדשה. הגרא התנגד לזה. רבי שניאור זלמן מלאדי הלך אליו. זה סיפר יהודי שגר בתוך החומות. הוא בן אחר בן אחר בן אחר בן לרבי חיים מוולוז'ין, תלמידו הגדול של הגרא. והוא אמר, זה סיפר ליהודי ששמע ממנו, הוא אומר, הוא סיפר לו שבאמת רב חיים מוולוז'ין שאל את הגרא. אמר לו, הגיע. הנה הגיע רבי שניאור זלמן מלאדי ורבי מנחם מנדל מויטבסק בעל פרי הארץ. דפקו לרב בדלת. למה הרב לא פתח? אז הוא אמר לו שהוא הסתכל בחלון, ראה אותם באים, הצורה של רבי שניאור זלמן מלאדי, אומר, ידעתי שהוא איש אמת. שהוא איש אמת. אבל אמא שלו בתוך הבית אמרה, אם אתה פותח, אוי ואבוי. אל תפתח. ולא פתחתי. לא שמעתי בכלל מה הם אומרים, אבל לפי הצורה אני ידעתי. זה איש אמת. רק בעיניים שלו הסתכל בתמונה. רבי שניאור. כן. אז הוא היה, אחרי שכבר הקים את החסידות, ישב שם בליאזנה, והיה יושב כל היום ספון בבית המדרש בחדר מבודד. מי שהיה רוצה לפגוש את הרב, איך היה פוגש אותו? לא היה משבק כמו היום. אתה רוצה ליצור קשר עם השמש, שתדבר עם המזכירה, שתדבר עם העוזר, ואם תשלשל שלמונים, אז יתנו לך. זה קליפת השמש, כך היה אומר, הבבא סאלי כך היה אומר, היה אומר לכל השמשים, יש ניצוץ בגחזי. שני דברים אהב גחזי. כסף, הוא הלך לנעמן, תביא כסף, ונשים, והגש לדוחפה, בהוד שביופיה. כסף ונשים. אז זה השמשים האלה, אומר, גברים אתם לא יכולים להיכנס, נשים כן. וגם זה, הם ישלשלו לו כמה כסף שהוא צריך. מסכנים, אנשים נופלים שבי לפני כל אותם שרלטנים, רמאים. יש להם צרות, אנשים הולכים, מאמינים בכל דבר. השם ישמור. אז הוא לא היה ככה. מי שמגיע לבית המדרש, רוצה להיפגש עם הרב, שב פה חודש. בחודש הוא צריך לשבת ללמוד תורה מהבוקר עד הערב. אחרי זה לשטוח ספקותיו לפני שניים גדולי תלמידי החכמים בבית המדרש. עדיין נשאר לו ספקות, מחכה עוד שבוע, לא יצליח, נכנס לרב. ואסור לדבר עם הרב שום דבר מענייני העולם הזה. אין לגשת לבקש כסף, או לבקש כל דבר חומרי אחר, כי הוא אומר, בזה ידעתי שבורא העולם משגיח על בעלי חיים, לתת להם כל הצטרכותיהם. בטח שמה לבשר ודם, ועוד יהודים הוא ייתן, אלא אם לא נתן, מחכה לעבודה מהאדם. הוא לא היה מסכים. נכנס, תשאל מה שאתה רוצה מבחינה רוחנית. אז היה יהודי אחד למדן מגדולי וילנה. היה נכנס הגאון מוילנה קבוע. זו השאלה שהוא שאל את הגאון, אמר לו, הגאון, אני בשאלה הזו מסתפק עשרות שנים, אין לי תשובה. אז הוא ראה שאף אחד לא נותן לו תשובה, נסע לליאזנה, ישב, התבודד, מה שהם ביקשו עשה. בסוף נכנס לאדמור, שאל אותו את השאלה, האדמור עצם את העיניים כמה רגעים, פתח, אמר לו כך וכך התשובה. התפעל מהתשובה, יצא, חזר לוילנה. פחד להגיד לגרא שרבי שניאור זלמן אמר את זה. אמר לו, מחילה רבינו, שאלה ששאלתי, אמר לו, כן, אין לי תשובה עדיין. אמר, מישהו השמיע לי תשובה כך וכך וכך וכך. הגרא עצם את העיניים רגע, אמר לו את התשובה הזו יכול לומר, רק ראש מטיבת דלעילה בשמיים. פה בארץ אין תשובה כזאת. אומר, ואני שחל, כותב על עצמו חוץ מהכבוד, שלא אמרתי לו באותו רגע שרבי שניאור זלמן אמר, ואז הגרא מרוב אהבת התורה ואהבת האמת, היה מתחבר אליו. אבל כך רצה השם יתברך. טוב. אז היה שם בווילנה מלמד תינוקות אחד שנתפס כבר להשכלה ארורה. והיה רוצה להעביר את ילדי ישראל על דעתם ודעת קונם. מה היה עושה? הוא נתפס כמורה לדקדוק. והיה עם לשון חלקה מאוד, יודע את התנ״ך בעל פה, במשניות וגמרא. אז הגיע, היה מלמד את התינוקות, והם היו נהנים ממנו.
הגיעו האבות לשמוע אותו, היו שומעים אותו, מיוחד. אז הוא רצה שיהיה לו כתב גם כן מהגרה, שהגרה מסכים, שהוא מלמד, נכנס לגרה, השמיע לו דברי תורה, אמר לו שהוא בסך הכל מלמד את דקדוק, הוא רוצה שהגרה יתמוך, שהם מקימים תלמודי תורה חיידרים. אמר לו, עד רבה, שיבדקו אותך, אם באמת מצאו שאתה בסדר ואתה כלי טהור להעביר את התורה, בבקשה. בסדר. יצא, אמר את המתנגדים תפסתי, עכשיו את החסידים. ככה הוא הבין. אחרי שיש לי כתב, אני אלך ממקום למקום, פלך לפלך, תקימו, ואז אני שולח תלמידים שלי, אותם שחס ושלום כבר שתו את כוס התרעילה, אם הצליחו להרעיל את הילדים הקטנים, כבר הם יגדלו עקום חס ושלום. ככה הוא עושה. אז הוא הגיע לשם לבית המדרש של רבי שניאור זלמן, וישב ולמד שם מהבוקר עד הערב, מה שביקשו, אחרי חודש ימים, עוד שבוע, הכניסו אותו. נכנס לרבי שניאור זלמן, אמר לו כן, אמר לו תראה, אני מלמד תינוקות. מאיפה? מזמות. הוא לא אמר לו וילנה. אמר לו, מה אתה רוצה? אני מלמד כך וכך. ראיתי שכבודו כתב בסידור דרך כזו בדקדוק, זה הדרך שאני רוצה. אבל לא כל כך הסכימו לי, אני רוצה כתב מכבודו שמסכים ללמד בדרך הזו. טוב. אז עצם את העיניים רבי שניאור זלמן, ואז הוא אמר לו, אתה יודע שבשמיים חוכמת הדקדוק חשובה מאוד. אבל ההיכל של היכל הדקדוק, הוא נמצא באותו קו עם מגלים פנים בתורה שלא כהלכה. אז צריך להיזהר מאוד בדקדוק. לא לשנות, צריך שזה יהיה מדויק. יש קמץ, יש פתח, יש בניין קל, פעל, יש פעל. פי עין למד אותו דבר. השאלה, איך מנקדים? שאלה, איך הוגים? צריך זהירות. אמר לו, כן. אמר לו, אז אתה עושה מעשה טוב. צריך ללמוד דקדוק. אבל לפני כן אני רוצה לשאול אותך שאלה. כנראה שהוא רצה לבחון אותו. הוא פתח חומש. בשניאור זלמן, ממש בראשית. אמר לו, כתוב שיעקב נכנס, נותן ציד לאבא שלו, ויח יצו יצא ועשב בא מצדו. ואז מה כתוב? ויחרד חרדה גדולה עד מאוד. כך כתוב. אז הוא אמר לו, למה חרד? אז הוא אומר לו, הרב שואל מה שאני אתן, הוא תגיד לך רשי. אומר רשי? אומר רשי כתב, שהוא נחרד, נקריא לכם את הלשון שלו. לא, זה מדרשו. אמר לו, איך יצא, ויחרד כתרגמו לשון תמה. ומדרשו ראה גהנום בתוכה מתחתיו. אז הוא אמר לו, למה הוא חרד? אמר לו, התרגום אומר, וטבע. היה לו תמיהה גדולה. אז הוא אמר לו, נכון, אבל מה המדרש? עד הוא שתק. ואז הוא קרב רבי שניאור זלמן את הנר לכיוון הפנים שלו, קראו לו שמעון. אז הוא אמר לו, שמעון, כשאדם הוא מלמד תינוקות מזמות, הוא אומר שהוא מבילנה. כשהוא מבין שהוא צריך ללמד דקדוק מהסידור שלי, של בעל התניה, ובזה הוא יקנה אותי, אז הוא בעצם עשה ברשע שבא לצוד צייד, אבל הוא רוצה לצוד תינוקות של בית רבן. אז הוא חושב שלשון תמה, ואז הוא יבלבל, אבל הוא לא יודע שגהנום פתוחה לו מתחת לרגליו. תפס את הרגליים, ברח. הוא יצא החוצה, אמרו לו, תעשה ריקוד, זה נקרא ריקוד היחידות. כל מי שיוצא מהרב היה עושה ריקוד מעגל, ריקוד היחידות שזכה לצאת מהמקום של הרב. זה נקרא גן עדן העליון. הוא אומר, והוא לא רצה לעשות, רצה לברוח. פחד שהרב יצא, נגיד להם לתפוס אותו. הוא לא רצה, והכריחו אותו, עשה סיבוב, ברח, מהר. הרב כתב, אומר, תיזהרו, יש אחד בשם שמעון, מלמד תינוקות,
והוא מעביר ישראל על דתם ודעת קונם, נתפס לקת הארורה. הם אומרים שכל מי שהיה נכנס אליו, הוא היה מסתכל על שורש הנשמה שלו. מי זה אותו אדם? פטירתו עוד מעט. כף בית טבת. הוא קבור בהדיץ'. אני לא מארגן לו. השנה שעברה זכיתי להיות שם על הציון. הגיע מישהו, אמר לי, בא אדם, הנה כרטיס, כך. הוא שילם, אני ירדתי בשדה תעופה איתו עם האיש הזה, חיכה רכב, לקח, התפללנו, חזרנו. טיק טק. אז הוא היה זכה, לא סתם חב"ד היום, רואים אותם. כל מקום ומקום, 5,000 בתי חב"ד. כמה מצוות זה, שלמה? מיליונים? כמה יהודים הניחו תפילין? כמה פסח? עניין כל בוקר, הרב. אה? חרי, תנחה, הרבי בסינגפור. איפה לא? איזה מקווה? שמה. רמה של 10 כוכבים. איזה פלא. 10 כוכבים, הרב, זה לא מספיק. איזה מקווה. תגיד אחד, חי, למה לא אומר 10 כוכבים? אחד אמר לי קופיפי. דעה זה פה קופיפי? שמות של שדים, השם ישמרנו. בתוך הודו, קוש, תאילנד, איזה שמות. אומר לי פתאום, אתה גומר יער, שבועיים, לא רואים כלום. פתאום בית חב"ד ניצב. שלום יהודי, בוא. עוד יומיים ראש השנה, תשמע פה שופר, תלך. איך? איך הגעתם לפה בכלל? זה אור. האור הזה ככה, לאסוף את כל הנשמות. 2,000 איש. אם הם לא היו עושים את זה, אנחנו היינו צריכים ללכת, אנחנו, כל אחד ואחד. ללכת, לתפוס את כל אותם אחים שלנו שטועים זקנים. איפה לא? אמר לי מישהו, נסע לבודפסט. אומר, אין שם כלום. לא מצאתי שום דבר. התחלתי ללכת, פתאום מישהו אומר לי, יהודי? כן. מה אתה ככה מסתובב? בוא. קח אותו לבית חב"ד, אומר, פתאום תראה, איזה יופי. אומר לו, בוא, תכף חנוכה, נתן לו, שבן, נתן לו, מה שאתה צריך תיקח. את זה הקדוש ברוך הוא רוצה לראות. זה הסימנים בפני הגאולה. שמצד אחד יש פירוד גדול מאוד, אבל השם יתברך רוצה לראות את הליכוד של כולנו. שאיש את רעהו יעזרו, לאחיו יאמר חזק, יאספו את האנשים שלא זכו. הם לא רעים, הם לא יודעים. קח אותם, תראה להם משהו קטן. שני דברים קודם הגאולה. ריבוי תורה, כותב רבי צדוק, וריבוי הפך הקדושה. פריצות, לא עליכם. הוא אומר למה? כי דור המדבר עתיד לחזור. הם הדור שהיה אצלהם משה רבנו, והוא עתיד לבוא עם המשיח. אז שני דברים יהיה. אצל משה רבנו היה ריבוי תורה בלי סוף. אבל גם בישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות את בנות מואב. והשיטים זה רגע אחד לפני שיכנסים לארץ. לפני שיכנסים לארץ ובונים בית הבחירה. ככה כל הגאולה של עם ישראל, רגע לפני הכניסה לארץ, באמת, עם בית המקדש, יהיה ריבוי תורה, ברוך השם. אח שורדרה, תכף עושים סיום דף יומי. רבבות יהודים בכל העולם מסיימים את כל השס. זה זכה אותו צדיק, מי זה מייסד דף יומי? שפירא. מאיר שפירא. שאלו פעם מגדולי תלמידי החכמים, מה זכה רבי מאיר שפירא? אז אמרו שני דברים, היה לו אהבת תורה, אבל היה לו אהבת ישראל. כלומר, שני יהודים ייפגשו, על מה ידברו? חלילה שלא יקשלו לשון הרע, רכילות. אבל אם גם זה למד דף, וזה למד בדיוק את אותו דף, אז דברו ביניהם על הדף. כוונתו הייתה לשמיים. יש. אומרים, תשמע מה זה דף יומי כבולעו, כך פולטו. גמר תוך שעת הדף, אתה שואל אותו מה למדת, הוא לא יודע לומר. טוב. בסדר. יכול להיות שזה נכון, שלא לומדים לעומק. אבל סוף כל סוף הוא למד את כל השס, זכה, דף אחרי דף. זיכית אותו, 7 שנים, קנה קביעות, ברוך השם. מסיים. אסור לזלזל. זה עושה קצת, וזה עוד קצת, וזה עוד קצת. ביחד כל עם ישראל הופכים להיות לפיד של אש. ואת זה השם יתברך מחפש בחנוכה. חנוכה זה חג היחיד
שאנחנו נזהרים מאוד מהחשד. אתה יודע מה זה חשד? שני פתחים אומרים לך, שים בשניהם. למה? חשד שלא יגידו לא ידליק. למה שלא יגידו? כבודו הניח תפילין היום, נכון? אולי אפילו גם רבנו תם, אני לא יודע. למה לא שמת איזה סימן על הראש שאנחנו נדע שהניח את התפילין? שלא נחשוד. גם שלשום הוא הניח. אז שישים בכלל ג'ל שזה עומד כל הזמן, נדע שהניח את התפילין. אף אחד לא מצווה אותנו על דאורייתא שלא יחשדו אותך, לא? שבת שומרים, לא אומרים לך שמה תעשה שלא יחשדו אותך. פתאום בחנוכה כן. חנוכה תיזהר מפני החשד. מה יש בחנוכה? חנוכה יש דבר שאין באף מצווה. כן, פרסומי ניסה יש. יש לנו את הפרסומי ניסה, מאיפה לומדים אותו? הביא הרב המגיד על הרמב״ם, בלכות פסח, שארבע כוסות כדי לפרסם את השם של השם. כנגד ארבע לשונות של גאולה. ודין חנוכה נלמד משם, לכן מי שאין לו, שואל או מוכר כסותו, מחזר על הפתחים שיהיה לו נר חנוכה. טוב, זה אחד. אבל בחנוכה יש דבר נפלא. אדם עבר עכשיו ברחוב, רואה נר חנוכה, לא הדליקו עליו בבית, לא עתידים להדליק עליו, והוא עצמו אין לו. הוא יכול לברך? על מה אתה מברך? אבל זה לא שלי. גם נרות שבת אתה תגיד את זה? אישה הדליק הנר שבת שרואים אותו מהחלון. אני יכול עכשיו לעבור לברך? לא. למה לא? שלום בית. מה, שלום בית זה לא מצווה? עכשיו אמרנו שלום בבית. הוא לא אומר להדליק נר. מה הוא מברך? שעשה ניסים, ואם זה לילה ראשון גם שחיינו. המצווה היקרה הזו היא מצווה ששייכת בכל עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, בכל המצוות מה אני אומר? כל כבודה ואת מלך פנימה, תהלך בתום לבבי בקרב ביתי. אל תעשה חסידויות ואל תעשה הידורים בחוץ. לא צריך. ג'חה, לא פה. מול השם יתברך, תעשה כל חסידות שאתה רוצה. בחוץ, תהיה כמו כולם. יחד בגדולי הרבנים בירושלים, היה נוהג בשבת, לא לאכול אוכל שהוא לח וחומם. לא משנה, שבת אני לא אוכל. היה מחמיר על עצמו כך. בבית שלו גם כן, רק יבש היה אוכל חם. היה שבת אחד מגדולי ירושלים חיתן את הילד שלו, ואמר, כל בית הכנסת אוכלים על שולחני. הפציר הרבה, גם באותו גדול בישראל, ישבו, נסו לכולם צלחות, שמו לפניו, הם קיבלו חמין, הוא קיבל תפוח אדמה, ביצה. הסתכל על המלצר, אומר לו, מה נשתניתי, למה אני גרוע, כולם קיבלו חמין, אני מקבל תפוח אדמה, ביצה, חתיכת בשר. הוא לא יודע, זה בעל הבית, אמר לי. תקרא לו. הוא אומר, רב פלוני קורא לך. אומר, מה קרה? אומר לו, למה כבודו? אומר לו, אין לך חמין בשבילי גם? לא, הרב נוהג לא לאכול. אמר לו, אני נוהג בבית שלי, מה שאני נוהג. אני עכשיו פה ליד כולם יסתכלו, חסידה קדישה ופרישה, אז אני עכשיו מזלזל בכולם, כאילו אני יותר חסיד, מהר תיתן לי כמו כולם. לא רצה להראות את החסידות שלו. כך היה לו, שלא היה בישול אחר בישול, הוא לא רצה בכלל. באמת מה? שכבר יש לנו את בעל המאור, שאמר שעד רבה, כן לאכול חמין, שכל האכול חמין, נזכיר קצה ימין, יאכל בישמין, הוא כותב שם חרוזים גדולים. גונדי אין שם בפנים. הכל עם מין, בלי גונדי אין שם. גונדי גם יש. כל אופן, זו כותב, כל חסידות שהשם יתברך אמר, זה בתוך הבית. פתאום פה, כל אחד מוציא את הנר שלו החוצה למהדרין, מן המהדרין. למה אתה מתגאה? מה אתה עושה? הוא אומר לו, עיקר נר חנוכה, זה בכלל לא בשבילי. זה להצית את הלבבות בחוץ, להאיר את הלבבות של האחים הטועים, פתאום הם רואים נר, יש משהו באש הזו. רואים את זה? תודה רבה ברוך העולם. מברך בשם ומלכות שעשה ניסים לאבותינו ביום המזון הזה, מברך שהחיינו, אם זה לילה ראשון, ולא הדליקים עליו, ולא עתידים להדליק עליו. כי זה מה שרוצה השם יתברך.
תזכרו בחנוכה את האחים שלכם. אלה שלא זכו, אלה שמסכנים עוד שקועים בחושך של יוון. אז האמת היא שהחושך של יוון זה לא משהו שקרה לפני 2000 שנה. היום גם יש. אין להם חושך של יוון? אין חילולי שבת? ביקשו לאבד את השבת שלנו, אין חילולי שבת? תיגש היום, היום, שבעוונות הרבים, כל מיני ראשי ערים מקריבים את השבת על המזבח של התאוות שלהם. השם יחזיר אותם בתשובה. שבת לקחו. חודש, מה עם חודש? תיגש ליום לאדם שלא שומר תורה ומצוות, מצוי. תשאל אותו, תגיד, מה זה המולד? איך המולד? זה החג של הנוצרים. חג של הנוצרים? איך כן, יש חג המולד. חד בינואר, בר מנן. אתה אומר לו, מולד, כמה חלקים, אומר לך, על מה אתה מדבר בכלל? הוא לא יודע. לא השכיחו מאיתנו את החודש? חודש השכיחו, שבת הם רוצים להשכיח, עובדים על זה קשה. מה הדבר השלישי? מילה. זה המילה. עכשיו, היום המילה, ברוך הוא ברוך שמו, עוד רוב עם ישראל עושים לקבל הנצח. כתוב כל מצווה שעשו ישראל בשמחה, עדיין עושים בשמחה, סס אנוכי אני מרתיך כמותי של הרב. אבל, ויש פה אבל גדול, כבר היום בבתי החולים עוברים אנשים שנותנים פרוספקטים נגד ברית מילה. מחלקת יולדות. זה הראתה לי אישה אחת. באתי אליה, אמרתי לה, אתה הברית? היא אומרת, לא, אני לא חושבת שאני עושה. זאת אומרת, הנה יוצאה לי פרוספקט, תראה מה כתוב פה, כמה בעיות זה יכול לגרום. בתוך הבית חולים. זה נקרא חופש הביטוי, מדינה דמוקרטית. אין בעיה. אני נותן בסך הכל חומר קריאה. תרצי תקחי, לא תרצי לא תקחי. מחלקים כבר. כבודו ברוך השם צדיק, לא יודע. מחלקים רק שם. יש הקרן לידידות. הם מביאים ארגזים של אוכל. לאדם קיבל דבר כזה שלא הכרת הטוב, וזה פתק קטן. נשמח תמיד לעמוד לשירותך, אם חסר לך, אתה צריך, תתקשר. זה של נוצרים שמעבירים יהודים על דתם. רק לא יודעים אנשים, זקנים. מקבלים את זה, צריך לברוח מהם. אבל זה לאט לאט, ככה, הם יודעים, גדולה לגימה שמקרבת. אדם חסר, לא צייד בפיו, ככה צדים. בעוונות הרבים. אז זה יוון. זה המתייבנים. מה זה מתייבנים? פעם, מתייבנים זה היום. שאנחנו צריכים להיזהר, לא לקחת מהתרבות הזו. זה לא רק לא ללכת למכוני כושר ומכוני יופי וכל מיני. לא, זה לא זה. כמה שבת באמת יקרה לנו. כמה קדושה יקרה לנו. כמה נזהרים באמת מכל חילוניות שלא תיכנס לתוך הבית. אז זה השם רוצה. אחד, האחדות בינינו. שתיים, הקדושה. יהודי שהוא לא קדוש, הוא מאבד את הצורה שלו בתור יהודי. זה ככל העמים בית ישראל. לכן ההכנה לחנוכה, נכון, היא בשמן זית. הצדיקים שם יריבו בשיעורים, זה למאור, זה להדלקה, זה לאכילה, אין בעיה. כי אתם מקום גבוה. יש יהודים שאפילו נר פשוט צבעוני אין להם. אין. אבל דבר אחד כן השמן מסמן. בעזרת השם. בטח לתת להם. תודיע את השעות פתיחה. יבואו, יקנו. אז זה השמן, אתה שם את השמן בתוך מים, כמה שהוא נראה צולל, הוא מיד צף. נגמר. הוא לא מתערבב. זה מה שהשם יתברך רוצה. אומר, הייתם יהודים, צללו בתוך המים הזדונים. אומות העולם, בטבעים שלהם, במידות שלהם, ויריעו אותנו המצרים, עשו אותנו רעים. אבל יהודי זה יהודי, בסוף הוא צף. רק צריך להזכיר לו את זה. צריך להראות לו, אתה שמן, אתה לא מים. אתה לא דומה להם אפילו. וזה לא משנה איזה שמן זה. כל שמן צף. כל השמנים, כל הפתילות, הם קשרים לנר חנוכה. פרשת וישב היא תמיד סמוכה לחנוכה. להורות אומר הקדוש ברוך הוא שאני רוצה
שאתם את התיקון של השבטים הקדושים באחווה, ואת התורה של יעקב, תחברו בעדי הדדה. ולכן כתוב הרבה הרבה רמזים בפרשה שלנו. על חנוכה, ראיתי היום רמז, זה לא ידעתי. בטח אתם ידעתם. אבל אני אחזור לכם, מצווה בחזרת. כתוב בתנ"ך בגדו אצלה, עד בו אדוניו אל ביתו. סומר הרב, זה מסופר על נר חנוכה. מה זה בתנ"ך? ראשי תיבות. ותדליק נר חנוכה בגדו, בגימל, גימל זה משלושה טווחים, דלת וב, עשר. הלאה, מה זה עד בו? עד בו? בואו נראה מה הוא אומר, שלומקה. עד בו. אז אצלה, אצל הפתח, זה אצלה, אצל הפתח. עד בו אדוניו, אומר כתוב שמדליקים עד שתכלה, זה נקרא עד בו אדוניו אל ביתו. קלטה הרגל מן השוק, זה סוף הזמן. כך אומר. אז כתוב על יעקב, ככה אומר, זה בשם חכמים לצדקה עליו השלום. כמעט בכל שנה אני משתדל לומר את זה בכל מיני מקומות, להזכיר את הדבר הזה. הוא כותב בספר כל יהודה, מדרש פליאה. הדודאים נתנו ריח. ועל פתחנו כל מגדים, כך כתוב בשיר השירים. אז הוא אומר, הדודאים נתנו ריח, זה ראובן, הוא הביא דודאים. ועל פתחנו כל מגדים, אלו נרות חנוכה. מדליקים על הפתח, שואל לך מיהודה צדקה, הוא אומר, לא הבנתי מה הקשר ביניהם. והוא הסביר, מדרש פליאה. והוא הסביר שראובן הייתה לו כוונה להציל את יוסף. וישמע ראובן ויצילהו מידם, והם לא נקנו נפש. איזו היא מכת נפש? הרי אתה אמרת להשליך אותו אל הבור הזה. מה זה הבור הזה? ראיתי שכתוב בשם האדמור מפאפה, שאמר, דווקא הבור הזה, חיפש בכל הבורות. יופי, את זה אני רוצה. הוא בלילה הגיע ראובן ואמר לו, תנוח דעתך כשם שהנחת את דעתי, שכך באמת היה. כיוונת לאמת. טוב, אתה זורק אותו שם. יכול להיות שעכשיו אין פה לא נחשים ולא עקרבים, אבל יצאו. באמת כמו שהגמרא אומרת בשבת, והבור ריק אין בו מים, נחשים ועקרבים יש, אז יש. אומר ראובן, גם אם יצאו נחשים מנקיקים ועקרבים ויהרגו אותו, זה מוטב מאשר ימכרו אותו למצרים. שם הוא יישאר חי בגוף, אבל מת בנפש. רוחני. וגדול המחתיו, יותר מן הרוגו. לכן אמר עיקר ההצלה, זה הצלה רוחנית. בדיוק כמו שקרה בחנוכה. אבל ראובן, מתי שאמר לבותו, לא היה תכנו למכור אותו. נכון. אבל ראובן שמע, שומע אותם, מה אתם עושים? הוא אומר, שמע, בוא נהרוג. מה אל תהרגו אותו? שימו אותו לבור. ואז יהודה, יהודה אומר, מה לכו ונמכרנו לישמעאלים? כשחוזר ראובן הם מגלים לו, לבנימין הם לא גילו. למה אתם לא מגלים? כי שמעתם שהדינו דברים, שמעתם שרוצים. מזה פחד יהודה, כתוב שארבע פעמים נמכר. מיד הישמעאלים אשר הורידו שמה, למרות שרק אז הורידו, עד אז השבטים נותנים. הם מוכרים ונותנים כל הזמן. ראובן ראה את הדינו דברים הזה, הבין, יוסף הולך לאבד את עצמו. אמר, צריך להציל אותו. ההצלה האמיתית זה הצלה רוחנית. ימות, ימות זכאי. וחמיד הצדקה אומר, תדע שזה חנוכה. חנוכה מציין את ההצלה הרוחנית. זה לא כמו באדר שהשמד היא השמד גופני. להשמיד, להרוג ולבד את כל היהודים ברמינן. תקום פעם המצרה. בחנוכה היה עיקר העיקרים לעבירם מחוקי רצונך. זה מה שהוא רצה. שהציל אותנו הקדוש ברוך הוא, הוא אומר, אז נר חנוכה מציין את הניצחון של הרוח, את הניצחון של הרוחניות. הוא אומר, אמי למדרש פליאה מסתדר היטב. הדודאים נתנו ריח זה ראובן, שכוונתו הייתה הצלה רוחנית. ועל פתחנו כל מגדים, זה נר חנוכה, שזה גם הצלה רוחנית. זהו, וזה מה שהשם רוצה מאיתנו. כל אחד. לפעמים קורה שיש כאלו רחוקים שבאו לגור בבניין, בשכונה, בסביבה. לפעמים מחבר עמים, היום סיפר לי תלמיד אחד שבבניין שלו יש אחד ניצול שואה. הוא לא מדליק. אבל תמיד כשמגיע חנוכה הוא רואה מהחלון את הנרות, הוא יורד, דופק לו בדלת, סמן לו, בוא תדליק לי. הוא הולך להדליק. אז להבין אותם אנחנו לא יכולים להבין. חזוני שאמר, אם אתה רוצה ברכה, תיקח ברכה ממישהו שיש לו מספר מקועקע על היד.
מצאת אחד כזה, תקבל ממנו ברכה. היא סיפרה, ברוך הבא כבוד הרב, אחותי סיפרה לי את זה, מישהי שעובדת איתה, אומרת לה, בואי תראי את סבא שלי, הוא בחיים עד 120, הוא היה שם במחנה ההשמדה. והעבירו אותו למחנה עבודה, היה עובד. אבל היה לו שם שס קטן, שמי הוא מחביאים, וכל יום היה לו את הקביעות ללמוד דף יומי, דיברנו על דף יומי, כל יום, דף אחד. והיה לומד, אומר, זה היה גן עדן שלו בתוך השעות של המוות שם. תמיד היה מוצא זמן, בורח, יושב על אותו דף. אז היא סיפרה שפעם אחת הוא נכנס בתוך הדף, שכח מעצמו ושכח איפה הוא נמצא. אומר, בא הגרמני, עושה ספירה, שולח את הכלב שחפש יהודים בתוך המחנה, הכלב הגיע אליו, התחיל לנבוח. הוא התנער מהדף, אומר, הכלב הזה רוצה לקרוא אותו, אומר, הוא הסתכל לו בתוך העיניים, הכלב הסתובב, הלך. שוב פעם רץ הכלב חזרה, הגיע לה, הוא שולח אותו הגרמני, תראה איפה יש פה יהודים. הגיע אליו נובח, הוא הסתכל עליו עוד פעם, הלך. אומר, הפעם השלישית שהוא הסתכל עליו, הכלב נפל מת. והוא חזר. הוא אומר, אני יודע שזה רק הכוח של התלמוד הזה, שהייתי מקפיד עליו, לא עוזב כל יום את הדף שלו. את היהודי הזה חי פה, ברוך השם, עד 120. אבל הוא אומר, הוא לא עוזב את הדף. לא עוזב את הדבר הזה, לשבת, ללמוד את התורה. הוא אומר, בתוך אותו תופת הוא יושב לומד את זה. איזה מדרגות העפיל. שהקדוש ברוך הוא שמר עליו גם בגיע הריגה. זה עיקר העבודה. תורה ושלום. והקדוש ברוך הוא יעזרנו ויגאלנו גאולה שלמה מהרה בימינו.